אנחנו נדבר במהלך השעה הקרובה על המאמצים של ישראל ולפעמים של גורמים נוספים שעוזרים לישראל. בכל הנושא של התמודדות משפטית מול איומים שהם בכלל לא איומים משפטיים. יש לי מישהו רעיון מתי בכלל נולדה החזית הזאת, החזית המשפטית מול ישראל? אוקיי, זה רעיון אחד. לפני הקמת המדינה. אוקיי, לי יש גישה אחרת. אני חושב שהדבר נולד ב-1973. ברגע שישראל ניצחה במלחמת יום הכיפורים, מלחמה שהייתה מאוד מאוד קשה, אבל הסתיימה, למרות שאחר כך נחרטה בזיכרון הישראלי כטראומה. אבל מבחינה צבאית בסופו של דבר זה היה ניצחון מדהים. מדינות ערב הבינו שבמאבק רגיל של צבא מול צבא הם לא יוכלו להכריע את ישראל. כי אם לא הצליחו לעשות את זה עם כל גורם ההפתעה ב-1973, אז כנראה גם אחר כך לא יצליחו. ולכן הם רצו לשנות את המאבק או את המשוואה של המאבק מן המשוואה של ישראל מול הערבים, ויש שתי דרכים לשנות את המשוואה. במקום צבא ישראל מול צבאות ערב, אפשר לשנות את הצד של ישראל. כלומר, במקום להילחם בצבא הישראלי, אפשר לשנות את כיוון הלחימה כנגד האזרחים. ומכאן נולד כל הרעיון של מדינות ערב לרכוש טילים, נשק לא קונבנציונלי, שלא נועד לפגוע בצבא, אלא בעורף הישראלי. זו דרך אחת לשנות את המשוואה של צבא מול צבא. אבל יש דרך מתוחכמת יותר לשנות את המשוואה הזאת. במקום להציב את המשוואה בסגנון הישן ישראל מול מדינות ערב, אפשר לשנות את הצד השני של המשוואה, ובמקום מדינות ערב, להכריח את ישראל להילחם מול העולם, או את העולם מול ישראל. ולכן, מ-1973, יש מאמץ של אלה שרוצים לחסל את ישראל, לנקוט בכלים משפטיים כדי להכריח את העולם להתאחד במאבק מול ישראל. והמיילסטון, האירוע המרכזי כמובן שפתח את הפתח לעניין הזה, היה בעצרת האומות המאוחדות, כאשר היא קיבלה את ההחלטה שהציונות שווה גזענות. מהרבה מאוד... לא, זה משהו אחר, זה הצד של מדינות ערב, אבל שם רצו להתחיל את המאמץ המשפטי שיציב את ישראל מול העולם. כי אם זו גזענות, אז ברור שכל העולם צריך להתארגן נגדה, ברור? בשל הרבה מאוד סיבות, המאבק לא יכול היה לתפוס תאוצה משפטית אז. אבל... במאה ה-21, כאשר המושג משפט קיבל פרשנות מאוד מאוד רחבה ובעצם הפך להיות אחד הכלים של כל מדינה להשיג את המטרות שלה, בדיוק כפי שבזמנים קודמים יותר הכלים הלוחמניים או הצבא היה חלק מן הארסנל הזה, היום המשפטים כלי לא פחות חשוב ולא פחות עוצמתי. ולכן ישראל החלה להיות מותקפת מהרבה מאוד כיוונים ובהרבה מאוד חזיתות בכלים משפטיים. ישראל ספגה את ההתקפות האלה, תכף נדבר עליהן, אבל בעצמה לא עשתה דבר, כי הרי בדיוק כמו בכלים אחרים, כמו בנשק אחר, אתה יכול להתגונן, אבל אתה יכול גם לתקוף. יש שיגידו שההתקפה הטובה ביותר, או הגנה הטובה ביותר, היא בעצם ההתקפה. ישראל לא תקפה. היו לפחות שלוש סיבות למה ישראל באופן מסורתי לא עשתה את מה שעשו לה, לא ניסה לתקוף את האויבים שלה בכלים משפטיים. לפחות שלוש סיבות. סיבה אחת, ישראל לא חשבה שזה אפקטיבי. למה? כי היה מקרה אחד בשנות ה-80 שאישיות ישראלית אחת ניסתה לעשות את זה. מישהו מכיר? אישיות ישראלית שאחר כך הפכה להיות ראש ממשלה ואחר כך נפטרה, כמו קורה לכולם. אריאל שרון. אריאל שרון, כן. אריאל שרון, ב-1982,
אתם יודעים, החל מלחמת לבנון, הוא היה שר הביטחון, והמלחמה הזאת הובילה בין היתר לאירועים במחנות הפליטים סברה ושתילה בלבנון, כאשר הפלנגות הנוצריות, הרי הכניסה של ישראל ללחימה בלבנון הייתה רק חלק מן התמונה. לפני כן הייתה מלחמת אזרחים בלבנון, מדינה שהייתה משוסעת, מורכבת מקבוצות אתניות שונות, ובין היתר הייתה שנאה עזה בין קבוצות הנוצרים לבין חלק מן הקבוצות האחרות. בין היתר זה הוביל בסופו של דבר למעשה נקם של הנוצרים כנגד האוכלוסייה הפלסטינית באותן מחנות הפליטים, ובעצם זה היה, במילים פשוטות, זה היה טבח שביצעו הנוצרים באוכלוסייה של מחנות הפליטים בלבנון. אבל אותם נוצרים היו לא בני ברית של ישראל, אבל במעמד מסוים היו יכולים להיחשב כקבוצות שישראל רוצה להשליט בלבנון. ולכן העולם ניסה גם להטיל על ישראל את האחריות על מה שקרה באותן מחנות פליטים. גם בישראל הייתה כמובן חקירה, חקירה שהובילה לדוח לא פשוט כנגד, בין היתר כנגד אריאל שרון, שנאלץ להתפטר מתפקיד שר הביטחון. זה הרקע, אבל הרקע פחות חשוב לסיפור שלנו, כי הניסוי הראשון של ישראל בלחימה משפטית היה כאשר מה שנחשב אז המגזין המוביל, כתב העת המוביל בעולם, טיים, פרסם כתבה שבה נאמר שוועדת החקירה הישראלית, חוץ מהדוח הגלוי שפורסם, צירפה לדוח גם נספח סודי, ושם האשימה את שרון בכך שהוא תיאם את הטבח. שרון קרא את זה כמו כל היתר בטיים, ומכיוון שהדבר לא היה אמת עובדתי, ואגב לא היה שום נספח סודי שכזה לדוח של הוועדה הישראלית שחקרה את האירועים, הוא החליט להגיש תביעה כנגד מגזין טיים. הניסיון הראשון הזה של ישראל, אגב, לא ישראל הרשמית, וזה בעצם מוביל אותנו גם למה שקורה היום, שאני תכף אספר על זה, ישראל הרשמית מתקשה לנהל הליכים. אגב, כל מדינה מתקשה לנהל הליכים משפטיים. אני גם אסביר עוד מעט למה. ישראל בוודאי כמדינה לא רצתה להגן על מישהו פרטני, גם אם זה שר הביטחון שלה או שר הביטחון לשעבר, ולכן הוא נאלץ להגיש את התביעה לבד בבית המשפט האמריקאי. והמשפט התנהל הרבה מאוד זמן, ובסופו של דבר, תקשיבו, היו שתי תוצאות, אחת טובה, אחת רעה. התוצאה הטובה הייתה שבית המשפט פסק כי הדבר היה שקר, הפרסום היה שקרי. לכאורה זאת סיבה לחגיגה, אלא שהתביעה נדחתה, כי על פי המשפט האמריקאי, כדי שאיש ציבור יזכה בתביעת דיבה, לא מספיק להוכיח כי פורסם עליו דבר שקר, אלא צריך גם להוכיח משהו נוסף, זדון של אותו עיתון או כתב עת. מכיוון שעורכי הדין של שרון, רק לגבי אישי ציבור, אדם מן השורה יכול לדבוע כנגד דיבה, שוב, על פי החוק האמריקאי, יכול, אגב, גם בישראל למצב טיפה דומה, אדם רגיל יכול לדבוע, ומספיק שיוכיח כי פרסמו עליו שקר, איש ציבור צריך להוכיח כי הדבר נעשה בזדון ולא בתום לב. ואת זה עורכי הדין של שרון לא הצליחו להוכיח. ומכיוון שכך, ישראל קיבלה את השיעור הזה כלקח שלא צריך להתעסק בהתקפה משפטית כנגד פרסומים, גופים או תנועות שפועלות כנגדה. ובעצם השיעור הזה גרם לישראל כמעט 20 שנה לא לעשות שום יוזמה משפטית התקפית. יש שאלה? אני רוצה לשאול, המקרה של פיליפ קרסינקי. כן, אגב, זה 20 שנה קדימה, ובאמת ל-20 שנה ישראל, ולא רק ישראל הרשמית, גם אישים ישראלים, גם אישים פרו-ישראלים שהם לא אזרחי ישראל, לא עסקו בכלל ביוזמות משפטיות. סיבה אחת זה באמת הפרשה של שרון. סיבה שנייה, ישראל תפסה את העניין כנשק של האויב שלה, מכיוון שישראל דווקא הותקפה משפטית, ולכן הייתה רתיעה מלעסוק בכלל בזה, כי זה נחשב, לא, זה לא הנשק שלנו. הנשק שלנו זה הצדק, זה אפשרות להראות לעולם מה אנחנו עושים, לחקור את הפעולות שלנו כשצריך.
להציג לכולם גם את הטעויות שלנו. זאת הסיבה השנייה. הסיבה השלישית, למה ישראל לא עסקה בזה? הדבר מצריך משאבים, גם בין היתר משאבים כספיים. כמו שאמרתי, למדינה קשה עד בלתי אפשרי לעסוק בזה. גם מסיבות פרוצדורליות, כי המדינה כגוף לא יכולה מחר להתייצב בבית המשפט בנורווגיה, נניח, ולהגיש תביעה כנגד קרן פנסיה נורווגית, נניח. זאת לא הנחה, כי זה באמת מה שקורה בנורווגיה. קרן הפנסיה הגדולה ביותר במדינה, לפני חצי שנה, החליטה למשוך את כל ההשקעות שלה, לא תנחשו איפה, בחברת הצמנט הגדולה ביותר, חברת המלט הגדולה ביותר בגרמניה, שנקראת Heidelberg Cement. למה? לא מכיוון שהם לא אוהבים את הגרמנים, לא מכיוון שהם חושבים שהעסקים של אותה חברה לא טובים, להפך, זאת אחת החברות הגדולות ביותר בתחום חומרי הבנייה בעולם. אלא מה? את החברה, Heidelberg Cement, קנתה חברה בריטית. אוקיי, לא בגדיל. לחברה בריטית יש חברת בת בישראל. חברת בת בישראל עוסקת בין היתר בקריאת מחצבים. כל מיני מחצבים לבנייה. ואחד המקומות שבהם היא מבצעת את הפעילות, נמצאת בשומרון. ולכן, חברת הפנסיה הגדולה, לא סליחה, לא חברת הפנסיה, קרן הפנסיה הגדולה ביותר בנורווגיה, החליטה למשוך את ההשקעות שלה. עכשיו, מה ישראל הרשמית יכולה לעשות? מה, יכולה להתייצב בבית המשפט בנורווגיה ולתבוע? לא. קודם כל, מדינה בכלל מתקשה לתבוע. לפעמים תובעים אותה, אבל מדינה כגוף לא יכולה לתבוע. למעט חריג אחד. מה שנקרא בית המשפט הבינלאומי בהאג. אבל ישראל מטעמים טובים לא הצטרפה לאמנה שמאפשרת לה להיות שחקן שם, לכן לא יכולים לתבוע אותה או את האזרחים שלה, וגם היא לא יכולה לתבוע. לכן, אם אנחנו רוצים לנקוט בפעולה משפטית כנגד הסיפור הזה בנורווגיה, ישראל הרשמית לא יכולה לעשות את זה. עכשיו, יש הרבה מאוד אוהדים לישראל בעולם, לא מעט, ארגונים יהודיים, ארגונים לא יהודיים, אנשים פרטיים, אבל כדי שהם ינקטו בפעולות האלה, צריך משאבים, גם כסף, עורך דין מקומי בנורווגיה, וזה לא פשוט, לכן זאת הסיבה השלישית, למה ישראל לא יזמה דבר בתחום הזה. וגם אם היינו מחכים למדינה, למרות שאני עבדתי במקומות מאוד רשמיים במשרד ראש הממשלה ובכנסת, ואני אומר לכם בכנות, אם היינו מחכים למדינה, כנראה משיח יבוא לפני זה, לפני שמדינת ישראל הרשמית תוכל לארגן את הפעילות הזאת. ולכן קמו אותם ארגונים שזה כאב להם, והחליטו לעשות מעשה. והחלו פחות או יותר בתחילת העשור הקודם, כלומר תחילת שנות ה-2000, לעסוק בפעילות הזאת בהתחלה במינונים מאוד מאוד קטנים ומדודים, ואחר כך כשראו שזה באמת פועל, שיש הצלחה, החלו להגביר את הפעילות, ולא במקרה את הזכרת גם את המקרה הידוע אולי, ידוע ביותר, בצרפת, של אדם בשם פיליפ קרסנטי, שניהל את הפעילות הזאת בהצלחה גדולה מאוד, אגב, בסיכון אישי תדמיתי, ובטח בסיכון כספי גבוה, גם תכף נדבר גם על הסיכונים, כי גם היום הסיכונים האלה קיימים. ניהל את זה בהצלחה רבה, בהתחלה ישראל רשמית לא עזרה לו. אפילו להפך. נכון. כי הרבה מאוד אוהדי ישראל רוצים להרגיש את הגב. מילא ישראל רשמית לא עושה את זה, לא מממנת את זה. לפחות תיתן לו תמיכה. תיתן לו להרגיש שהוא לא לבד במערכה, או תיתן לו עזרה למשל בגיבוש העובדות. אגב, מי שלא מכיר, הסיפור שלו היה כאשר פוצה הפרשה של מוחמד אלדורה, ילד ערבי שנהרג ברצועת עזה במהלך חילופי ירי שהיו בין כוחות צהל לבין המחבלים, ומיד ישראל הוא אשמה כי החיילים הישראלים רצחו את הילד המסכן ואת האבא שלו. וכמובן שבעולם התפרסמה כתבה של תחנת טלוויזיה צרפתית שבישלה
את התמונות, לא שידרה את התמונות כפי שהן, אלא ערכה אותן באופן מגמתי, ובתמונות האלה נראה הילד כשאבא בגופו מכסה עליו, וכעבור כמה דקות הילד כבר מת, גם האבא. כמובן שמי שראה את הכתבה, מכיוון שהדבר היה, בכתבה לפחות, בעריכת הכתבה, הדבר נראה כאילו אין עריכה, הנה הילד חי, וכעבור שנייה הילד מת. והכל, כל הקריין מאחורי התמונות הציג את זה, הנה, חיילי צהל הרגו אותו. כך זה נתפס בעולם, בין היתר, קודם כל בצרפת, מכיוון ששם זה שודר, אבל כמו שזה קורה בדרך כלל, התמונות האלה מיד ממוחזרות לאלפי תחנות טלוויזיה. אגב, לא רק במקרה הזה, אלא רוב תחנות הטלוויזיה בעולם לא שולחות מן הסתם כתבים לארץ ולא צוותי צילום, לכן ברגע שיש חומר שכזה, חומר מצולם, מיד קונים אותו, וכך זה ממוחזר תוך כמה שעות בכל העולם. פיליפ קרסנטי לא האמין שכך הדבר, התחיל לחקור, אני אחסוך מכם את כל ההשתלשלות, כל הסיפור, האשים את התחנה בכך שהיא בעצם ביימה את הכתבה, הוגשה תביעה כנגדו על כך שהוא מוציא דיבה כנגד התחנה. המשפט עבר כמה וכמה ערכאות, בסופו של דבר כולם היו יודעים כעובדה שאכן הכתבה היא לא כתבה אמיתית, יש ויכוח לגבי איזה כדור הרג אותו, כדור מן הצד הישראלי או כדור מן הצד של המחבלים. העמדה הישראלית היום שחיילי צהל לא יכלו לפגוע בו מסיבות שקשורות במקום שבו נמצאה עמדת הירי הישראלית ואיפה נמצא הילד, מאחורי הבטונדה, רק שנייה. אבל המקרה הזה לימד אותנו הרבה דברים. קודם כל, גם כשאתה מגיש תביעה, הבירור לוקח כל כך הרבה שנים, שגם במקרה שתצא במשפט כיצד מנצח, כנראה הסיפור כבר השתרש. לא ניתן היום למחוק במוחות של מיליוני אנשים, עשרות מיליוני אנשים, את מה שנקלט אצלם באותם רגעים של צפייה בטלוויזיה. לכן אפשר לדבר במקרה הזה רק על למזער את הנזק. זה אגב מלמד אותנו שלא בכל מקרה כדאי לתבוע, וזה לא ביקורת על פיליפ קרסנטי, להיפך, הוא פרץ דרך לאחרים, אבל לא בכל מקרה התביעה היא הנשק האפקטיבי ביותר. לפעמים כן. למשל, המקרה שלו והעובדה שהוא הצליח בסופו של דבר בתביעה, אולי מהווה הרתעה לחלק מתחנות טלוויזיה אחרות, כדי שהם לא יחזרו על אותו מקרה. כן. כן, אבל אני זוכר שפורסם, אני מדבר, אני מבין שהייתה לדבר על האירוע ב-2003, באינתיפאדה השנייה, אני צודק. אני זוכר... בתחילת האינתיפאדה השנייה. אני זוכר, לא זוכר באיזה שנה בדיוק, אבל לפני כמה שנים לפני, שפורסם בין היתר של צה"ל, התוודה שהוא באמת הרג את הילד הזה. שוב, אני לא רוצה להיכנס לסיפור הזה, הוא מורכב, אבל במקרה הזה ישראל לא אמרה באופן מיידי, כי אכן הם עשו, אבל ישראל גם לא הכחישה. ישראל הרשמית, בין היתר הצבא, צד הביטחון, לא הכחישו את הכתבה ולא עשו דבר כנגדה. וזה נתפס באמת בעולם כהודעה ישראלית. גם היה צד שהודיע שהוא באמת עשה את זה. לא, צהל במקרה הזה לא קבע כי חיילי צהל הרגו, אבל הוא באמת הודע בכך ששם היה קרב. ולכן הוא, אגב, גם מתוך זהירות, כי צבא במקרה הזה מגלה זהירות יתר. הוא לא רוצה מיד להגיד זה לא אנחנו, כי מי יודע? צריך לחקור. במקרה הזה בצבא לא ממש נקטו בפעולות כדי להסיר את האשמה מישראל. אבל המקרה הזה לימד הרבה אנשים, כי בעיקר יהודים בעולם וארגונים יהודים, כי אם ישראל לא עושה משהו, אולי אנחנו יכולים לעשות. וקמו עוד כמה ארגונים שכאלה, בין היתר ארגונים שמתמחים בלחימה משלנו, והתחילו לתקוף. עכשיו אני אספר לכם על כמה פרשות עסיסיות ומעניינות שכאלה. חלקם אולי הגיעו לתקשורת, חלק לא הגיעו לתקשורת, חלק אולי לא יגיעו לתקשורת לעולם, וטוב ש... יש כמה כיוונים ללחימה משפטית. חלק זה הגנה מפני ההתקפות עלינו. מה ההתקפות? ההתקפות בתקופה האחרונה, הדבר שמאיים בעצם לא רק
על ישראל הרשמית, אלא גם על גופים עסקיים ישראלים, גם על אזרחים ישראלים, זה תנועת ה-BDS. שאני מניח שרובכם שמעתם עליה, כן. כן, הייתה לאכול בשמה מלא תנועת החרם. אשר פועלת בסניפים באירופה. נכון. וגם בנט אפילו ביפן. והיא טוענת, מפעים הטענתם, בגלל החשיבה שישראל זה פרדס, ככה הם חושבים. והם חושבים ככה שכמו שעשו החרם בדרום אפריקה, ככה זה צריך גם בישראל. אוקיי, יש במה שאמרת הרבה מן הצדק. קודם כל זה לא תנועה. כלומר, אין מקום שבו רשומה תנועה בשם BDS. אגב, BDS זה ראשי תיבות של בויקוט, דייבסטמנט, סנקשנס. כלומר, חרם, נשיכת השקעות, דייבסטמנט, במקום השקעה, בואו נכריח את כולם למשוך, להוציא את כל ההשקעות מישראל, וסנקציות, זה ברור. זה לא ארגון ממוסד, זאת רשת של פעילים בעולם, שעומדים מאחוריה שני ערבים, אחד מהם הידוע יותר הוא עומר ברגותי, אין קשר ישיר לברגותי שיושב בכלא ישראלי על מעשי טרור. אבל אותה חשיבה, אותה תפיסת עולם, אלא שהוא בטוח כי במקום להילחם בישראל בזירת הלחימה, שבה יש יריות, וישראל עדיפה בזירה הזאת, עדיף למצב, כמו שאמרתי בהתחלה, את המשוואה כך, שהעולם יתאגד כנגד ישראל. ולכן תנועת BDS מנסה בכל מקום בעולם, ואמרת נכון, זה מגיע ליפן, למקומות, אגב, יותר אקזוטיים מאשר יפן, למקומות שלעולם לא הייתם מצפים שם התקפה כנגד ישראל. בכל מקום הפעילים האלה מקבלים סיוע לוגיסטי והחברים לתנועה שנמצאים במקומות אחרים, סיוע כספי וסיוע באפשרות לתקוף בבתי משפט. עכשיו, במה הם עוסקים? הפעילות היותר גלויה זה למשל ברגע שנודע כי יש איזה זמר או להקה שמתכוונים להופיע בישראל, להתחיל בקמפיין שימנע ממנו לעשות את זה. קמפיין של פנייה אישית במכתבים, באימיילים לאותו זמר, של פרסומים, הנה מה אתה עושה, אתה הולך לשיר במקומות שבו הם נרצחים תינוקות, ישראל היא אפרטהייד וכולי וכולי וכולי. באמת ההשוואה לדרום אפריקה היא השוואה מאוד מהותית בקמפיין של BDS, מה גם שהוועדה המפורסמת שהתכנסה בדרבן, בדרום אפריקה ב-2005, ומשם בעצם יצאה בשורת ה-BDS. כמו שהפעלנו את משטר האפרטהייד בדרום אפריקה, אמרו המארגנים, כך אנחנו נפיל את המשטר בישראל. לא נכריח אותו ללכת לוויתורים, לא נכריח אותו לשנות את הגבולות. חיסול של ישראל, זו בדיוק המטרה של BDS. לא בדרכים של לחימה רגילה, לא באמצעות נשק, אלא באמצעות הבידוד בעולם, באמצעות לחץ כלכלי, לחץ משפטי. כמו שדבר, המשטר הזה יתפוגג מעצמו, כך הם מאמינים. עכשיו, מה בדיוק הם עושים חוץ מלתקוף אותו זמר שמתכוון להופיע בישראל? אגב, לפעמים זה עובד, לפעמים לא. היו לא מעט להקות או זמרים שביטלו, היו כאלה שלא ביטלו, ויצאו חי, כן? לא, אף אחד לא נהרג מהם. אף אחד לא ספג אלימות פיזית, לפחות למיטב ידיעתי, כשהוא חזר למדינה שלו. אבל זה ברובד הגלוי. זה מייצר הרבה מאוד פרסום ויחסי ציבור לתנועת ה-BDS. לכן הרבה זמן ישראל, שוב ישראל רשמית, גם לא תפסה את זה כאיום של ממש. אוקיי, אז יצקו קצת כנגד זמר, אז מה? אלא שהדבר התחיל להתפשט. וחוץ מאותן צעקות, החלו פעולות. מה הפעולות? יש כמה מתכונים של פעילות BDS. למשל, לקנות מספר מניות של חברה משמעותית, גדולה בעולם, שיש לה השקעות ישירות בישראל, או פעילות בישראל, או בבעלותה חברת בת שפעילה בישראל. ואז, כמי שבעל של מניה, גם עם מניה אחת, אני זכאי להשתתף באסיפה השנתית של בעלי המניות. ואני זכאי להציע כל נושא לדיון באותה ישיבה. עכשיו, ברור שמבחינת ההחלטה, כשיש לי מניה אחת, אני בטל ב-60, אני לא נחשב, אין לי כוח. אבל יש לי כוח לעשות, במילים פשוטות, לעשות בלגן בישיבה.
אני יכול להאשים את החברה הזאת בכך שהיא הורסת את השלום. היא שותפה לאפרטהייד, בגללה מתים תינוקות, ועוד מיני דברים נוראים. ואני יכול להזמין עוד שני בעלי מניות שכאלה שיש להם גם מניה אחת לכל אחד, להציב דוכן בישיבה הזאת, ולעשות אולי הפגנה של שני שלטים מחוץ לאסיפה, אבל אז מובטח שצוות טלוויזיה יגיע ויצלם. מה בסופו של דבר החברה תקבל? יחסי ציבור גרועים. למה זה נועד? כדי לטעת מחשבה אצל בעלי מניות אמיתיים, אלה שיש להם לא מניה אחת אלא מיליון מניות של אותה חברה. מה המחשבה? בחישוב הכלכלי עקר, לא כדאי לנו פעילות בישראל, כי אנחנו סופגים נזק תדמיתי. וכבר קרה לא אחת שחברות כאלה, רק בעקבות האיום הזה ביחסי ציבור גרועים ובנזק תדמיתי, ויתרו על הפעילות בישראל. אבל זו רק ההתחלה. מה השלב הבא כדי באמת לגרוב לנזק? אנחנו עושים עכשיו טיול קצר לאוסלו, בירת נורווגיה, לא מקום הכי ידידותי לישראל, אבל באוסלו בונים עכשיו הרחבה מאוד משמעותית לרכבת תחתית. כנראה הדבר מבטיח לחברה שתזכה במכרז לבנות, להכפיל כמעט את הרשת התת-קרקעית של מטרו באוסלו, מבטיח רווחים נעים מאוד. אלא מה? מועצת העיר באוסלו מקבלת החלטה. לא שהם פסלו חברות ישראליות להשתתף במכרז, כי אין בישראל חברות שמסוגלות לבנות רכבת תחתית, לא אצלנו ולא באוסלו. אבל הם פוסלים חברה צרפתית בשם אלסטום מלהשתתף במכרז. למה? כי החברה הצרפתית הזאת השתתפה בבניית הרכבת הקלה בירושלים, שעוברת בכל חלקי העיר, ולכן מבחינת מועצת העיר באוסלו היא שותפה לכיבוש. עכשיו לאלסטום זה פחות מצחיק מאשר זה מצחיק אותך, כי לאלסטום, עוד פעם, חישוב קר, לא שזאת חברה אנטי-ישראלית, היא חברה עסקית, כמו כל חברה עסקית, היא רוצה להרוויח, היא יודעת לעשות מאזן של רווח והפסד, והיא רואה שבגלל ההשתתפות בפרויקט בישראל, שעם כל הכבוד הוא כנראה לא הפרויקט הגדול שלה בעולם, היא מפסידה אפשרות, לא בכלל אפשרות לגשת למכרז יותר משמעותי. ומי יודע, אולי מחר יפסלו אותם להשתתף בעוד מכרז. עכשיו, אי אפשר להאשם אותם, לא מכיוון שהם אנטישמים, לא מכיוון שהם פועלים כנגד ישראל, מכיוון שהם חברה עסקית, אז הם חייבים לעשות את החישוב הקר ולסגת מהפעילות בישראל. יש לך רובד משפטי שלהם. סליחה? יש לך רובד משפטי שלהם. הם חברה עסקית. אני מניח שהם גם מקבלים את הייעוץ המשפטי הזה, גם מייעוץ משפטי שלהם, שאומרים להם, סליחה, אתם חייבים לפעול, כמו כל חברה עסקית, להגדלת הרווח של בעלי המניות. לא לאיזה מטרה עלומה של צדק בעולם, לא, אתם לא צריכים להפגין שאתם חברה שלא מתפשרת, עומדת על שעה, אתם צריכים להרוויח כסף. ברגע שהדבר תומן בחובו סיכון כלכלי, תשקלו כלכלית מה שווה לכם, ואם הם מגלים שלא שווה להם להמשיך לפעול בישראל, ולא מעט חברות, וגם בין היתר אלסטום הצרפתית, משכו לא את ההשקעות, כי את ההשקעה הם כבר ביצעו את הפרויקט, אבל הם כבר לא חלק מן התחזוקה. יש פה רוב המשפטי, יש פה מפגע משפטי שלא מבין את זה. יש פה מפגע אותה חברה. כן, רק של החברה הזאת. למה אתה בא זה פה? או, יש כאן שני סוגי חברות. יש כאלה כמו ויאוליה, הצרפתית גם, חברה רב-לאומית שיש לה הרבה מאוד פעילות בישראל, וגם היא הושמה בכך שהיא מנהלת את הפעילות בישראל כולה. היא החליטה להילחם, אגב, בין היתר מסיבות כלכליות, היא החליטה שההשקעה שלה בישראל מספיק גדולה כדי שילחמו, והיא נלחמה. אגב, אם אנחנו כבר מדברים בצרפת, בצרפת עצמה יחסית קל להילחם. צרפת זאת המדינה היחידה באירופה שיש בה חוק שאוסר לנקוט בחרם כנגד מדינה אחרת, אלא אם ממשלת צרפת מחליטה. ממשלת צרפת כמובן לא החליטה להציב חרם על ישראל, ולכן בצרפת
לא מעט מקרים שבהם היו משפטים בנושא הזה בצרפת עצמה. ואגב, יש עורך דין פסקל מרקו, יש עורך דין מאוד פעיל בתחום הזה בצרפת, שכל הזמן מייצג גם את הקהילה היהודית שמאוגדת שם בארגון שנקרא פריט, וגם גופים עסקיים, והם זוכים. כן, כן. אבל לא כל חברה נוקטת בהחלטה הזאת. יש כאלה שאומרים, לא כדאי לנו, ולא נלחמים משפטית. ויש מקומות שיותר קשה להילחם משפטית. אז כל המשפטה שלה, יש שיתוף פעולה במדינת ישראל לאותן פעולות? אוקיי. מכיוון שישראל הרשמית, כמו שאמרתי, גילתה שהיא לא יודעת לעשות את זה, ובשלב מסוים היא גם לא רצתה שאחרים יעשו את זה, זה היה באמת במקרה של פיליפ קונסטנטיקין, ישראל אמרה, אוי, עכשיו יהיה לנו גם כאב ראש של יפילו עלינו את המשפטים האלה, בעיה. אבל לאט לאט הדיסקט הזה השתנה. והיום מדינת ישראל הרשמית יודעת שזה כלי מאוד מאוד משמעותי. תכף אני אספר לכם, לפעמים ישראל גם מואשמת שהיא בעצם עומדת מאחורי התביעות שמוגשות בכל מיני מקומות בעולם. עכשיו לפעמים יש קשר לישראל הרשמית והיא עוזרת. פחות לחברות הגדולות האלה, כי הם, בוא נגיד את האמת, הם לא צריכים את העזרה של ישראל. לפעמים חלק, חברות כאלה כמו ויולה למשל, אפשר להשוות אותם למדינה מבחינת היכולות הכספיות ואחרות גם. אבל יש מקומות שיש צורך בסיוע ישראלי רשמי, והוא ניתן לפעמים, לא באופן גלוי, לפעמים באופן יותר גלוי, תלוי כמובן בכל מקרה ומקרה. אבל היום רוב ההתדיינויות המשפטיות זה כנגד ה-BDS. וישראל, כמו שאמרתי, לא רק מתגוננת היום, אלא היא מתחילה לתקוף. עכשיו, כדי לתקוף אתה צריך שהחוק יהיה לצדך באותה מדינה. אז יש מקומות שבהם, כמו צרפת, בעצם זה מקרה מאוד מאוד בודד, שהחוק עומד לצדך. בארצות הברית, בגלל שהרעיון של חופש הדיבור נמצא שם ברובד נורמטיבי הכי גבוה שיכול להיות. אז עד עכשיו הקריאה לחרם ואפילו הטלת חרם לא נתפסו כמשהו לא חוקי. למרות שחרם זה כבר פעולה. אבל מכיוון שגם הפרשנות של מה זה חופש הביטוי בארצות הברית היא פרשנות מאוד מאוד מרחיבה, לא היה חוק בארצות הברית שהגביל את זה. אבל בערך מתחילת יוני השנה הזאת, יש חקיקת חוקים במדינות שונות בארצות הברית. הראשונה הייתה דרום קרוליינה ואחר כך מדינת אילינוי, ובסופו של דבר יש היום חוקים בחלק מהמדינות שבהם לא כל החרם אסור, כי הם לא יכולים לכפות חרם על כל חברה פרטית, אם כי תכף נדבר גם על זה, אבל לפחות באותן מדינות בארצות הברית אסור לחברות ציבוריות להטיל חרם, וכמובן אסור לקרנות הפנסיה ששייכות למדינה להטיל חרם כנגד ישראל, וזה אפילו מוזכר במפורש בחוקים, כן. דבר שמדינה זה לא יכול להתארגנות, לתנועה. זה שאלה של איך אתה מגדיר. זה לא ארגון במובן ההיררכי, שהוא נגיד רשום באיזשהו מקום בדלאוור בארצות הברית. זה השאלה שלי, זה לא משפטי. לא, זה לא אישיות משפטית אחת, לא. אז השאלה שלי כזאת, מי טובים? מצוין, אני אתן לך דוגמה. דברת על הגזרת השנייה, באיזה סוג? האם זה דין פלילי, דין אזרחי, מצוין. אז כמובן, אני קודם אענה על השאלה השנייה. איך תובעים? בהתאם לחקיקה שקיימת באותו מקום. ברוב המקומות, החרם זה לא מעשה פלילי. לכן האפשרות לפגוע באמצעות הדין הפלילי היא כמעט ולא קיימת. מה גם שמי שיוזם הליכים פליליים זה תמיד המדינה. כלומר, ישראל לא יכולה ברוב המקרים לכפות על מדינה כמו ספרד נניח, שבה, שמעתם את המקרה של מתיסיהו, שפסטיבל מוזיקה באחד המקומות בספרד, החליט שכתנאי להופעתו באותו פסטיבל, הוא צריך לצאת בהצהרה כנגד ישראל, הוא סירב, בסופו של דבר ההזמנה שלו בוטלה, בלחץ התקשורת חודשה, אבל זה הסיפור שידוע לתקשורת. הסיפור היותר עמוק, שבחלק מהמקומות, בין היתר שם, ובעיר אחרת בספרד שנקראת יותר ידועה, סנטיאגו די קמפוסטלה, שידועה מסיבות אחרות, שם הייתה החלטה פורמלית של מועצת העיר, שאסרה על כל שיתוף פעולה עם גורם ישראל.
עכשיו, כדי שהדבר הזה ייחשב לבלתי חוקי בספרד, ומי שאחראי יישא בתוצאות בדין הפלילי, הפרקליטות בספרד צריכה להתחיל תהליכים. ישראל לא יכולה. לא ישראל, וברוב המקומות בעולם, גם לא אזרח מן השורה של אותה מדינה, לא יכול לדבוע מן הפרקליטות להאשים מישהו. ברוב המקומות. יש מקומות שגם אזרח פרטי יכול להתחיל את תהליכים. לכן מה שנשאר בדרך כלל, זה המשפט האזרחי. שמישהו שניזוק, או מציג את עצמו כניזוק מן הפעולה, יכול לדבוע את מי שלדעתו גרם את הנזק. עכשיו, השאלה, זאת הייתה השאלה השנייה. השאלה הראשונה בעצם מחייבת אותי לספר כמה סיפורים. אתה שאלת את מי תובעים. אז שוב, תלוי במקרה. בארצות הברית, בוושינגטון, יש רשת סופרמרקט. רשת. יש בדיוק שני סופרמרקטים, אבל שניים זה כבר רשת. שנקרא, רשת שנקראת אולימפיה קו-אופ. הרשת הזאת החליטה לפני כמה חודשים, אפילו קצת יותר כבר, לא, יותר משנה, החליטה לאסור על מחירה של מוצר ישראלי כלשהו. אסור, לא משנה איפה הוא מיוצר, בכלל אין כניסה למוצרים ישראלים. לכאורה, חברה פרטית, מה אתה יכול לעשות? יכול להחליט בעל חברה פרטית, היא קצת, כיוון שהיא קו-אופ, זה קצת יותר מורכב, זה לא בדיוק חברה פרטית, אבל גורם פרטי. האם אתה יכול לדבוע אותו? מדינה חופשית, הוא יכול להחליט שהוא לא רוצה למכור מוצרים ישראלים. בהתחלה, ארגון יהודי בארצות הברית, שמקושר לארגון ישראלי, מגיש תביעה, ובית המשפט האמריקאי מגלגל אותו מכל המדרגות, בדיוק מאותו טעם שאמרתי, טוב, מה, איך אתה יכול להחליט במקום גורם פרטי, אם הוא ימקנה מוצרים ישראלים, אם הוא ימכור מוצרים ישראלים או לא? זה העניין שלו. והעניין נראה עבוד לגמרי. אלא שבמקרה הזה, אותו ארגון ישראלי גם גילה שהדרך של קבלת ההחלטה הייתה פגומה. כלומר, היה בעצם מכתב בהנהלה של אותו קו-אופ. הם החליטו על ההחלטה הזאת בלי לפרסם מראש שהעניין בכלל הולך להיות נדון בהנהלה. לא היה כינוס כחוק, לא היה פרסום של הנושאים. והם ניצלו בעצם שבעולם, במועד קבלת ההחלטה, היו רק אנשים שתמכו בזה מלכתחילה. ואז הוגש ערעור, ובית המשפט קיבל את הערעור הזה לפני זמן לא ארוך, לפני כמה חודשים. והיום העניין יחזור לבית המשפט כבר לדיון עומק בדרך קבלת ההחלטה, ששוב, זה עדיין, אנחנו לא נכנסים לעניין עצמו. בית המשפט לא יכול עדיין באותה מדינה, בארצות הברית, בוושינגטון די-סי, אין לו כלים להגיד שזה לא חוקי. אבל אפשר לנסות לתקוף את המעטפת של איך קיבלו את ההחלטה. זה למשל, במקרה הזה, תבעו את החברה עצמה. לא תמיד, לא תמיד תובעים את החברה. יש מקרים שמנסים, אם המודיעין, בכל המובנים של המושג הזה עובד טוב, אז לפעמים האינפורמציה מגיעה קודם. למשל, לפני, ב-2013, נודע כי קרן פנסיה ענקית בארצות הברית, שאני לא תמיד שוכח את השם המדויק שלה, כי הוא מורכב זה ראשי תיבות של שמונה מושגים שונים, TIAA, CREF, לא משנה, קרן מאוד מאוד גדולה, מאוד משמעותית. אגב, קרנות פנסיה מגלגלות כספים עצומים. הם בעצם המשקיעים הגדולים ביותר בעולם. הגיעה אינפורמציה שהם עומדים לקבל החלטה על כך שכל ההשקעות מישראל יהיו מעטה לא חוקיות על פי תקנון הקרן וימשכו אותם ולא ישקיעו יותר וגם את מה שהשקיעו בעבר ידרשו חזרה. ארגון ישראלי שנקרא שורת הדין שמתמצא טוב מאוד בחוק האמריקאי שלח כמה מכתבי התראה על כך שהם עומדים להפר את החקיקה האמריקאית. אגב, מכיוון שזאת הייתה קרן פנסיה, אז היא שונה מחברה פרטית, יש לה מעמד אחר. בארצות הברית היא כפופה לרשות ניירות הערך. ואז, בקרה של חברות גדולות שכאלה, האפליה אסורה. כלומר, אסור להפלות לא על פי מוצא ולא על פי מדינה, ולכן התקבלו אצל אותה קרן פנסיה מכתבי התראה שקבעו כי עוד מעט אתם הולכים להפר את החוק האמריקאי, ואוי ואבוי מה יהיה.
וראו איזה פלא, זה עבד. הם ויתרו על הרעיון. כנראה אותם אנשים שקידמו בתוך הקרן את ההחלטה לא הפכו להיות אוהבי ישראל, אבל הם ויתרו על הרעיון, וזה עובד בעוד כמה מקרים. זוכרים את הסיפורים של המרמרה? זוכרים ששנה לאחר מכן היה ניסיון לשלוח עוד משט לישראל. כיוון שבמקרה הזה המודיעין כבר עבד טוב, בין היתר זה עונה לשאלה אם המדינה לפעמים משתפת פעולה. כן, לפעמים משתפת פעולה. התקבלה אינפורמציה טובה מאוד, מה בדיוק הספינות שרוצות להגיע? עכשיו, איך אתם מוצאים ספינה? היו פרסומים על כך שחלק מהספינות פתאום התקלקלו ביוון, מי יודע? אבל יש עוד דרכים לעצור. אף בעל ספינה לא ייתן לספינה שלו להפליג בלי ביטוח, נכון? רוב הספינות היו אז מבוטחות בחברה ענקית שנקראת לוידס, חברת הביטוח הגדולה ביותר בעולם, בבריטניה. גם היא קיבלה מכתבים מארגון משפטי שקבע כי עוד מעט הספינות שאתם מבטחים עומדות להפליג בשייט שהוא על פי הגדרה משפטית שייט לא חוקי, כי בשייט החוקי אתה מציין תמיד את נמל היעד. עכשיו, עזה לא מופיע במאגר הנמלים העולמי כנמל, מה לעשות? ולכן כשקובעים, אתם צריכים למלא את הניירת, כן? ספינה וספנות, זה לא עניין שאתה מחליט להפליג לאן שבא לך בבוקר. אתה צריך לציין לאן אתה מפליג. ומכך נגזר גם הביטוח, כן? אם אתה מפליג נסיעה של 20 קילומטר, אז יהיה לך דמי ביטוח נמוכים. אתה מפליג לניו יורק בחצי האחר של העולם, אתה תשלם יותר. לכן אתה ממלא את זה, את ההצהרה לביטוח. עכשיו הם מלאו בהצהרה את נמל היעד, עזה. ואין כזה במאגר הנמלים שלא הצליחו לבטח. ולכן אחרי שהם קיבלו בלויץ את המכתבים האלה, הם כולם ביטלו את הביטוח לאותם ספינות. כל הספינות למעט אחת לא רצו להפליג יותר, כי ספינות שייכות לאיזה חברה שלא רצתה להיות מתאבדת ולאבד את הספינות וגם לא לקבל את הביטוח אחר כך. וכך לא יצא המשט לדרך. לכן לפעמים הפעולה לפני המעשה משפטית יותר חשובה מאפשרות לדבוע. אגב, זה, גם את זה לימד אותנו הסיפור של שרות. כי אם אתה הולך לדבוע וזה מנוהל שנים על גבי שנים בבית המשפט, אז גם אתה תזכה. אז מה? מה זה שייך? הסוסים כבר ברחו מזמן מן האורווה. לכן לפעמים יותר טוב לנסות להקדים את התרופה למכה. ולפעמים אגב מצליחים לעשות את זה. עכשיו, אותו ארגון יהודי שנקרא שורת הדין, גם רכש לעצמו מומחיות אחרת. הוא החליט למה לא לדבוע, וזאת הייתה מחשבה מהפכנית לפני 10 שנים, למה לא לדבוע את המחבלים? עכשיו, למה זאת הייתה מחשבה מהפכנית? כי גם מסיבות פרקטיות וגם מסיבות של מוסר, תמיד הנפגעים בפיגועים לא חשבו על אפשרות לדבוע כספית את המחבלים. למה? כי ברור מבחינתם, גם מבחינתנו, שהמחבלים הם אויב. עכשיו, כשאתה תובע מישהו בית משפט, אתה גם כביכול נותן לו לגיטימציה, נכון? כי את מי אנחנו תובעים במשפט? את מי שמתנהל איתנו באותה נורמה, נכון? מוסרית. לאויב שמורה התמודדות אחרת באמצעות ירי, באמצעות סיכול ממוקד וכו'. לכן מבחינה מוסרית, אגב, לא רק בישראל, קורבנות הטרור בעולם לא הגישו תביעות. עכשיו, היה גם כמובן צד פרקטי, לך תתבע את המחבל, אבל, וגם לך תגבה ממנו אחר כך את הכסף. אגב, כסף לא בשביל כסף, שוב, בשביל הרתעה ובשביל למוטט את מי שעומד מאחורי המחבל. והמומחיות הזאת פותחה על ידי אותו ארגון שנקרא שורת הדין, שהחליטו לתבוע א', את מי שעומד מאחורי הטרור, במקרה הזה יש לפחות גורם מדינתי אחד, 2, איראן וסוריה, וגורם חצי מדינתי, הרשות הפלסטינית. אבל בנוסף אליהם הם החליטו לתבוע גם את הבנקים שבהם עבר הכסף לארגוני טרור. והרי בסופו של דבר יש זרימת כספים, ובישראל יש גם מומחיות בגופי הביטחון לעקוב אחרי זרימת הכספים. ולכן יש אפשרות לדעת דרך איזה בנק זה הועבר, מי היה מקבל,
בסופו של דבר מקבל בדרך כלל לא המחבל עצמו, אלא מישהו שמרכז את הפעילות החבלנית, ואז הוא מחלק, מושך את הכסף, מחלק בין ציינים, בין המקבל שמבצע את הפיגוע, המשפחה שלו וכו' וכו'. ולכן הוגשו בארצות הברית בעשור האחרון כמה וכמה תביעות ענקיות בסכומי עתק, מיליארדי דולרים, וכמעט כולם הסתיימו בהצלחה בבית משפט. זאת אומרת, בית המשפט פסק כנגד איראן, כנגד סוריה, כנגד הרשות הפלסטינאית, זה היה רק לפני חצי שנה, פסקי דין עם סכומים עצומים שבהם הם מחויבים בתשלום לקורבנות. עכשיו, לא תמיד זה פשוט. א', אתם יכולים לשאול, נו, אז מה? אז יש בית משפט, אז יש גם פסק דין, ומה זה משנה? זה משנה. בארצות הברית הוא קל גורד שחקים בניו יורק, שהיה שייך לממשלת איראן, לטובת תשלום הפיצויים. עכשיו, התחנות האלה, תחנות הצדק, תחנות לאט, בין היתר העיכול לא פועל מיד, הוא קל, אבל עדיין לא נמכר, צריך לבקש רשות מבית המשפט, זה הליך מאוד מסובך גם למכור את הרכוש הזה, אבל אם אתם רוצים לדעת את השורה התחתונה, 120 מיליון דולר בערך, בינתיים, נגבה מכל מיני ארגונים, בנקים, 120 מיליון דולר, וחולק בין קורבנות הטרור. עכשיו, כמו שיש הצלחות, יש גם כישלונות. למשל, לפני כמה ימים, בית המשפט לערעורים בארצות הברית סגר את הדלת באופן סופי לקורבנות שהם לא קורבנות אמריקאים, לתבוע בארצות הברית. סגר את הדרך, למרבה הצער. אבל שוב, למרבה הצער, היו גם לא מעט קורבנות שהחזיקו ישראלים, החזיקו אזרחות אמריקאית, והם כן יכלו לתבוע. או פשוט אזרחים אמריקאים שביקרו בישראל ולצערם ולצערנו נפגעו בקורבנות הטרור. לכן זה עוד דרך להפעיל לחץ. אגב, שתבינו מה זה הלחץ הזה. הלחץ הזה גרם לנשיא ארצות הברית, לאובמה, לפני 3 חודשים, להביע באופן פומבי את חוסר שביעות הרצון שלו מכך שיש החלטות כאלה. כי לפני 6 חודשים, כמו שאמרתי, הייתה החלטה שקבעה כמעט מיליארד דולר, הרשות הפלסטינאית חייבת לשלם לכמה משפחות של נפגעי טרור אמריקאים. והוא לא אהב את ההחלטה הזאת, ויש מעט מאוד מקרים שנשיא ארצות הברית נותן דרור לכך שהוא לא שמח שיש החלטה כזאת או אחרת בבית המשפט האמריקאי, כי יש בכל זאת מסורת מאוד ארוכת שנים של, ומסורת יעילה של הפרדת רשויות בארצות הברית, בדרך כלל... כן, אבל גם בחוקה יש בעוד כמה מדינות. לא תמיד זה באמת בפועל קיים, בארצות הברית זה קיים, כן? נשיא ארצות הברית לא יכול להורות לא לבית המשפט הפדרלי, לא לבית המשפט לחוקה, ולא לבית המשפט בדרגה הכי נמוכה לעשות משהו. אבל זה כנראה, הנשק הזה יודע להכאיב. עכשיו הוא גם מכאיב לנו, צריך להודות על האמת, למה? כי אין לנו טאבו על הנשק הזה. כמו שאמרתי, אפילו לא אנחנו המצאנו אותו, אלא בדרך כלל הוא היה בשימוש של אויבי ישראל. ואחד המקרים אולי הידועים ביותר, איך רודפים אותנו באמצעות כלים משפטיים, זה התביעות לעצור ישראלים כאלה ואחרים, שמגיעים לביקור במדינה מסוימת. זה התחיל עם הבכירים. למה זה התחיל אגב? כי בחלק מהמדינות בעולם, בין היתר באירופה, החלוצות היו בריטניה וספרד, אימצו בתחילת שנות ה-2000 חקיקה שנקראת בשפה המשפטית חקיקה אוניברסלית. מה זה חקיקה אוניברסלית? בדרך כלל היה נהוג שבכל מדינה מטפלים בעניינים של אותה מדינה. כלומר, אם יש פשע שבוצע בישראל, אז התביעה הכללית בישראל צריכה לעסוק בזה, בית המשפט בישראל וכו'. ואם הוא בוצע בספרד, אז כמובן המערכת המשפטית הספרדית צריכה לטפל בזה. מתי סתו לראשונה מן הכלל הזה? כמובן במשפטי נירנברג, שקבעו כי יש פשעים שהם פשעים אוניברסליים, ולא חשוב אם היה במשפט הגרמני משהו שיכול אחר כך להביא את הפושעים הנאציים לדין או לא היה, ולא חשוב אם המשפט יהיה על פי המשפט הגרמני או על פי משפט אחר, זה אוניברסלי, וזה כמובן היה טוב. עכשיו, הרבה מאוד דברים טובים זה נכתב
על ידי הבד גייז, שעשו שימוש בדיוק באותו עיקרון. מה בדיוק נכתב? בבריטניה ובספרד אומצו חוקים שקבעו כי יש חלק קטן בספר החוקים שהוא פשעים כל כך חמורים שמותר לשפוט אדם בספרד או בבריטניה גם אם הוא ביצע פשע כנגד האנושות באפריקה. למה זה אגב אומץ? כי באמת היו פשעים נגד האנושות באפריקה, בטבח בדארפור, פשעים עצומים ברואנדה, וכדי לא לתת לאותם אנשים להימלט מאימת החוק, כולם הבינו שברואנדה כנראה לא יהיה דין צדק, כל עוד לפחות אלה שביצעו את הפשעים נמצאים בשלטון, ולכן התירו במדינות אחרות לשפוט אותם. עכשיו, מי עשה שימוש בזה? אויבי ישראל מיד קלטו שאם אתה מגיש בקשה כזו בבית המשפט הספרדי, איפה הייתה הבעיה? שזה נעשה בצד, במעמד של צד אחד. כלומר, זה לא שנותנים לישראלי להתגונן. מגיש איזשהו פעיל של BDS בקשה כזו. אגב, לא, אפילו לא בלונדון. באיזה עיירה קטנה בבריטניה שבה יש בית משפט. מגיש בקשה. הבקשה מגיעה לדיון במעמד צד אחד. איזה מסמכים צורפו? רק של התובע. והוא מצרף מסמכים שהאלוף במילואים דורון אלמוג, הוא הרע. האדם הרע ביותר בעולם, אוכל את הילדים הפלסטינאים בבוקר ומקנח בהם בערב. וכמובן, תחשבו, אתם שופט שם, אתם קוראים את הדבר הזה על כך שהוא אחראי באופן אישי, על כך שירו על איזשהו בית. ושוב, המסמכים האלה לא עוברים בדיקה, כמו שבדרך כלל במהלך הליך משפטי, יש גם הקנה שמציגה את המסמכים שלה. זה לא סוף פסוק, אומר השופט, אני לא יכול להכריע, אבל אני מסכים על כך שנוציא צו מעצר כנגדו. נעצור אותו, ואחר כך יהיה משפט, הוא יציג את הראיות לזכותו. כלומר, השופט אומר לעצמו, אני לא קובע עדיין שום דבר, לא קובע שהוא אשם, אני רק מסכים לצו מעצר. וכך קורה שהמטוס שבו האלוף במילואים אלמוג נוחת בלונדון, הוא כבר מזמן פשט את המדים, מגיע, לא יודע, לצרכים או אישיים או עסקיים, לא חשוב. לאיזה צורך. שבמקרה הזה טוב ש... כמו שאמרתי, לפעמים יש לישראל יכולות, אז במקרה הזה מישהו ממשרד המשפטים הבריטי דואג להתקשר לדאז שגריר ישראל בלונדון והיום שגריר ישראל במוסקבה, ומעדכן אותו כך שיש צו, והשגריר הישראלי מרים את הטלפון לאלוף אלמוג שעדיין יושב במטוס, כי שוב, זה קרה במספר דקות בין הנחיתה לבין הגעת המדרגות למטוס, ואומר לו, אל תרד, כי יעצרו אותך, והוא לא יורד, זה מטוס אל על, אז יש אקס-טריטוריאליות, והוא גם חוזר לישראל באותו מטוס. זה מקרה אמיתי. עכשיו, לא תמיד יש מידע. השבוע נעצר ישראלי באנגליה, פחות ידוע מהאלוף אלמוג, הוא לא אלוף, דרגה הרבה יותר נמוכה. אבל אף אחד לא ידע שיש כנגדו צו. כי כשיש בקשה לצו מעצר כנגד אלוף, אז יש סיכוי שמישהו שישראל יקרה לו, יתקשר לשגריר הישראלי, כמו שקרה במקרה הזה. וזה היה, שוב, הממשלה בבריטניה לא תומכת בזה. לא נוח לה מן המצב הזה. לכן ברגע שיש החלטה כנגד אלוף, דואג מישהו מן הממשל הבריטי הרשמי להתקן את השגריר הישראלי. אבל במקרה של המעצר השבוע, דובר על מישהו זוטר, שאף אחד בבריטניה זה לא צלצל לו השם מוכר. לא בסדר, יש איזה צו. לא שיש פקיד במשרד המשפטים הבריטי שעובר כל יום על כל צווי מעצר במדינה. והבחור המסכן באמת נעצר. וזאת הטקטיקה החדשה של BDS במקרה הזה. הם כבר קלטו שברגע שהם מבקשים צו מעצר, כנגד זה היה נגד ציפי לבני, כי הייתה שרת החוץ באחת הממשלות שניהלה מבצע בעזה, כנגדה ביקשו צו מעצר, אבל ברגע ששם כזה מופיע של שר ישראלי, אז מיד הדבר מתפרסם, ישראל יודעת מה לעשות, פונה לאותה מדינה, בדרך כלל זאת גם מדינה, לא מדינת אויב, כן? לא מדינה ידידותית, או לפחות ניטרלית. ואז ישראל יודעת איך ללחוץ, אבל הטקטיקה החדשה להוציא צווי מעצר כנגד ישראלים רגילים שכולנו משרתים בצבא או במילואים או ששרתנו,
ואז קשה מאוד לעקוף כנגד זה. עכשיו... זה פורסם. פורסם לפני כמה ימים. אחר כך גרמו לשלטונות שם לשחררות, אבל תחשבו על המצב של אותו בחור. עכשיו, לפעמים יש גם שיטות אחרות של מי שמנהל כנגד ישראל את הלחימה הזו. היה מקרה של צו מעצר בדרום אפריקה נגד קצין ישראלי שגם החזיק באזרחות של דרום אפריקה. זה מקרה יותר בעייתי, כי לך תלחץ על מדינה כזו לשחרר אזרח שלה. והוא היה משפטן אגב שהיה יושב בצוק איתן במטכ"ל והיה מאשר או לא מאשר התקפות מסוימות, כי היום כל מבצע ישראלי מלווה על ידי משפטנים שיושבים במטכ"ל, בודקים מה ההסתברות, האם זה יכול לפגוע באוכלוסייה האזרחית או לא, מאשרים או לא מאשרים. אז על כך שהוא, שמו, אגב, הוא לא קצין זוטר, אבל גם לא קצין בכיר מי יודע מה, כי נגדו הוצא צו מעצר בדרום אפריקה, וכיוון שהוא אזרח דרום אפריקאי, אם הוא היה מגיע לשם, אז מצבו באמת כנראה לא היה סימפטי, בגלל שלישראל יש פחות מנופים להוציא אזרח שבעיני דרום אפריקה, הוא אזרח דרום אפריקה. הסיפור האחרון שאני אספר, והוא לדעתי הוא גם איזשהו תמרור לעתיד. לפעמים אנחנו מוקדם מדי משלימים עם מצב לא נורמלי. למה אני מתכוון? יש בעולם, עכשיו היה סיפור על כך שאחד המועמדים לנשיאות ארצות הברית, דונלד טראמפ, קרא לא להכניס מוסלמים בכלל לארצות הברית, בין אם תיירים, מבקרים, מהגרים, מכל סוג שהוא. העולם הזדעק. אבל ידוע שיש כמה מדינות, לפחות 12 מדינות בעולם, שבאופן רשמי בספר החוקים כתוב שאסור לישראלים להיכנס. אנחנו רגילים כבר למצב הזה, נכון? שבדרכון של פקיסטן כתוב במפורש, הדרכון הזה תקף בכל מדינות העולם, למעט the state of Israel. אנחנו רגילים לזה, אבל זה מצב לא נורמלי. כי במצב נורמלי, מדינות שעושות את זה צריכות להתבייש, כי זאת אפליה מן הסוג הגרוע ביותר. אתה יכול להיות במחלוקת עם מדינת ישראל, אתה יכול גם זכותך להחליט שאתה קובע או לא קובע את היחסים דיפלומטיים, אבל האפליה על בסיס של שייכות ללאום מסוים אסורה. אנחנו פשוט רגילים, וישראל רשמית כמובן, כמו שאמרתי, לא יכולה לעשות, אבל גם אנחנו רגילים, אלא שיש אנשים טובים שלא יכולים להתרגל לרעיון. ולפני זמן מה, תביעה פוטנציאלית כנגד חברה בשם Kuwait Airlines, חברת התעופה הלאומית של Kuwait, שמבצעת טיסות לא רק לקוויית עצמה, לקוויית עצמה הם יכלו להגיד אנחנו מסרבים להטיס ישראלים, כי לא יתירו להם להיכנס, הרי אין להם ויזה לקוויית. אלא מה? הם מבצעים גם טיסה מארצות הברית, הם לא טסים ישירות מארצות הברית לקוויית. הם טסים משם ללונדון, נוחתים נחיתת ביניים ומלונדון לקוויית. וישראלי ביקש לקנות כרטיס מניו יורק ללונדון. אמרו לו לא, בגלל שאתה ישראלי אין לך שירות. עכשיו הוא לא רצה להשלים עם המצב הלא נורמלי הזה. ובהתחלה רצו, לפני הגשת התביעה, פנו לשלטונות אמריקאים ואמרו תראו מה קורה בארצות הברית. לא רוצה להגיד מולדת הדמוקרטיה ושוויון זכויות, אבל המדינה שבה מעלים את ערך זכויות האדם הכי גבוה שאפשר, איך אתם מאפשרים את זה? פנו למשרד התחבורה האמריקאי, וכמובן ששוב, במשפטים צריך להתנהג כמו במשפטים, לא מספיק הריטוריקה הזאת, צריך להביא אסמכתאות, הביאו לא מעט אסמכתאות מהמשפט האמריקאי, בין היתר זה שמתייחס לתעבורה על כך שאסור, הרי זה בדיוק כמו הסיפורים שהיו בשנות ה-60, שלשחורי האור לא הותר לנסוע באוטובוס במקומות מסוימים, רק מאחורה. במקרה הזה אפילו לא מאחורה, אם אתה ישראלי, לא אסור לך לנסוע, וזה בארצות הברית. בהתחלה משרד התחבורה האמריקאי אמר, וואו, עכשיו מכניסים אותנו לסוגיות בינלאומיות, כי כולם מבינים שהרי עומדת מאחורי זה גם יד מכוונת מסוימת, אם לא מישראל ישירות, אז ישראל מתואמת. בהתחלה שלחו מכתב כללי, לא, אנחנו לא מכירים במקרה כזה. אותו ישראלי באמצעות עורכי דין ששוב קשורים איכשהו לישראל,
לא ויתר, ושלח עוד מכתב, אתם לא מכירים, אני מספר לכם, והנה יש עוד כך וכך ישראלי כזה וישראלי אחר, והנה יש לכם אפילו אזרח אמריקאי שהוא גם בעל אזרחות ישראלית, אלא כשהוא הגיע לדלפק של קווייט איירליינס, הוא נתן להם לא דרכון אמריקאי, אלא ישראלי, אז אתם מאפשרים גם שאזרחים אמריקאים יסבלו מן האפליה הזאת על אדמת ארצות הברית. הפעם הם כבר לא יכלו להגיד לא מכירים, והם ביקשו מחברת התעופה הקווייטית לנמק, כן? כמו תמיד צריך לפנות לצד השני, לשמוע. עכשיו, התשובה הייתה מופלאה. הם כתבו, הם כנראה הבינו שהם בבעיה, אז הם אמרו, אנחנו חייבים כמובן לבצע את החוקים של ארצות הברית, אלא שאנחנו גם חברה בקווייט, ובקווייט יש חוק שמטיל עונשים כבדים ביותר, כולל מאסר עולם, לכל מי שעושה עסקים עם גורם ישראלי, לא משנה אם גורם פרטי, אדם פרטי או חברה. אז אתם, מה, אתם מעמידים אותנו בסכנה שבגלל שאתם תכפו עלינו בארצות הברית את הסיפור של הטסת ישראלים, שעכשיו אנחנו נטוס חזרה לקווייט ושם כמעט יוציאו אותנו להורג, אלא ישלחו אותנו לבית, לכלא, לכל חיינו. ובהתחלה משרד התחבורה האמריקאי קיבל, הנה הוא אמר, יש הסבר מקצועיין, מכוסים, אלא שהישראלים לא ויתר, ואמר, אני שמחתי לקבל את הנימוקים האלה, אין לי טענה לקווייטים, יש לי טענה למשרד התחבורה האמריקאי. אתם מאפשרים למדינה אחרת, לחוקים של מדינה אחרת, להתגבר על החוקים שלכם? כלומר, כשיש חברה שפועלת בארצות הברית, החוקים שלה יותר חשובים מהחוקים האמריקאים? זה תקדים, הוא אמר. אולי זה גם בדברים אחרים, נכון? כמובן שאף גורם אמריקאי לא יגיד שהחוקים של מדינה אחרת אצלו בבית יותר חשובים. הם נאלצו לשלוח לפני 3 חודשים לחברה, הזאת הקוויטית דרישה להפסיק את המדיניות הזאת של אי הטסת ישראלים. והשלב הבא זה הניסיון גם לתבוע את החברה הקוויטית. עכשיו כשאנחנו גם קיבלנו גושפנקה רשמית שהדבר הזה לא חוקי בארצות הברית, הנה משרד התחבורה האמריקאי קבע שהפרקטיקה הזאת לא יכולה להימשך, אבל היא הייתה קודם, אז אולי צריך גם לדרוש פיצויים מהחברה הקוויטית, וזה כנראה יהיה השלב הבא. רק שנייה עם השאלה, תכף ניתן לך לשאול, אבל הסיכום שלי, כמו בכל מלחמה, זה לא מצב חד כיווני. לא רק אתה יורה, יורים עליך. במקרה הזה קודם כל ירו עליהם. אלא שהגורמים הישראלים, היהודים והפרו-ישראלים בעולם למדו, שאם יורים עליך, אתה לא חייב לשבת בחיבוק ידיים. אדם יכול לקנות כמה רובים ולראות חזרה. ולפעמים, אם אתה גם צלף טוב יותר, אולי תקלע יותר מאשר יקלעו אלה שיורים בך. כן. אבל שחתו עושים עוד דבר, שדה שבידיוס עושה, היא גם באה למדינות ששם, בין היתר, אבל סורי של העם שלהם, הם סבלו, זה בעת בלתי יומן. אני אומר כמה דוגמת בצפון קוריאה, כן, היה שתי מחאה, מלחמת קוריאה, לא כנס לפרטי, אבל הם היו כל מיני ארגונים פלסטינאים שהבינו את הרעיון, את הפוטנציאל, שהשתמש במדינה שעברה לטבח עם ולומר, ואם יאמרו ש... ויספרו על כך לא, ב... לא רק את הצד של הפלסטינאים. אז הם יזכו בסימפתיה של אותו... כן, אז כאילו, הם מבינים שכשנצאים למדינה על פי, הטבח של עם אחר, כאילו לא עושה, כי... בלי רק הסתור שאף אחד לא עזר להם, הם... זה נכון, זה פחות שייך לעניין המשפטי, אבל כן. כן, וכמובן שיש דרכים שאפשר לפעול נגד זה, שאפילו יכולים לתרום לישראל, שזה משהו אחר, אבל בין היתר, שחשוב לומר בין היתר ש... שצריך, שקודם כל, שהניצול בידע שהידעו כזה פשוט, אם אתה יכול להגיע לעם שהוא סבל בעצמו מטבח איום ונורא, אז אתה בעצם יוצא עצמו ברית, אז תקבל כסף, אומנם אולי יש לי כמו... תקבל סיוע. כן, ודוגמה... דוגמה לא נכונה, אז הגיע למצב שבדמשק היה רחוב השם, הנשיא הראשון של סוכרת ג'ונקו סרזן,
השם שלו. וכן, כמובן שהדרך שישראל יכולה לפעול, שיש ארגון, כיום יש מדינות שבנות שכבר חרם על צפיפות, אז אולי זו כפועל של צדדות טוב. אז לדעת שזה יכול... אבל אנחנו כבר מפליגים למחוזות פצצות אטום. כן, אבל חושבים שלא מה שיש ארגון שבזרתו יהיה אפשר ככה לבלום את מה שהם עושים, ואתה מכך אפשר גם להרוויח מזה רווח כלכלי. שיש ארגון מסוים ששתף... אני מסכים איתך, שוב, אני חושב שזה קצת חורג מנושא הפרזנטציה שלי, אבל בכל מקרה... אני מסכים על כך שזה אחת משיטות הפעולה של BDS. לסיכום, כדי לאפשר לכם ללכת לאכול... רגע, שנייה, תן לי רק לסכם, ואז נמשיך לדבר איתך. כדי לאפשר לכם בכל זאת ליהנות מארוחת ערב, כי אתם לא בעונש. לסיכום, צפויות בתחום הזה של לוחמה משפטית, הרבה מאוד התפתחויות, גם טובות, כמו שאמרתי, לפעמים נוכל ללכת לקח כמה מה... גורמים שמפלים ישראלים, יהודים ואלה שפועלים כנגד ישראל. וגם כנראה התפתחויות לא פשוטות כי ימשיכו לתקוף אותנו. ברור שאי אפשר להתעלם מזה. וטוב שישראל כבר, ישראל רשמית והפחות רשמית וחצי רשמית, כבר לא מתעלמת מזה. ולכן יש לפעמים לנו גם הפתעות טובות וניצחונות לעניין הזה. תודה על תשומת הלב. בלי תאר, הרווח שאפשר להרוויח את זה הוא בלי תאר, נכון, שהארגון הזה בעצם מאפשר במדינות מסוימות לעשות סחר בינלאומי במוצרים אחד עם השני, אז בלי תאר, הרווח שיכול להגיע עם זה זה רווח כלכלי לצרכנים, כי רק את המוצר המצוקה קורה, הם יכולים לצבא פשוט. תודה.